סווי, דף ל', אשור מתחיל בעזרת השם, שואה עשירית מלמעלה ולאפוקי. למד מהמשנה, שאם אדם אוינס נארו בסולו, שהוא מתחייב בבעיל לזו בחיוב קורס. למשל, אחוי סוי. בכל זאת הוא חייב לשלם קנס. כי בקורס לא מלימקים לבן בדירה במיני. רק במשנה הבאה נראה, אם אדם למשל אנס את ביטוי, שאז הוא מתחייב מי זה בידי יודום, אז אומרים קום לבן במיני. מה הוא, כמו שהמישה שם אומרת, מזה שכתוב בפרשס דמי ולודס. שתי האנשים שרבו, ואחד מהם נוגה פיש אורו ויוצו ילודיהו, הוא צריך לשלם לבעלה דמי ולודס. אבל זה הכל אם לא יהיה אוסן. דהיינו שהאישה לא מתה, אם האישה מתה, אז הוא חייב מסקר או יצח, אז הוא לא משלם דמי ולודס. אומרת הגיבורי, משנתנו לאפו להוציא מדעתו אומר רמנכוני בן אקונו. לטעני רמנכוני בן אקונו יואיסס עם הכיפורים כשבש לתשלומים. מה שבס אם אדם שרף את גדישו של חברו בשבס? מיסחי בנפש על מלכס עבורי הוא וחייב הוא ופרוטו מן התשלומים על הגדיש של חברו? אף ימי הכיפורים מיסחי בנפשוי, חיוב קורס ופרוטו מן התשלומים. מיתא ימד הנבחורים בן הקונו? עומר אביי, נאמר אוסם בדיודום. כמו שהזכרנו הפסוק שכתוב לא יהיה אוסם, שזה מלמד על קומלן רמני. שם האוסם בדיודום, זאת אומרת הוא ריצח ומענישים אותו בדיודום. ואינם אמר אוסוים בידי שמיים. כתוב, יין קרובין אומר לבניו, אני לא יכול לשלוח אתכם את בניומי למצרים, שם הוא יקרא אינו אוסוים. מה אוסו נומו בידי אודום, פה תומנת השלומין. אף אוסו נומו בידי שמיים, שם מדובר הרי הוא חשש שיקרה לו איזה מקרה בדרך בידי שמיים, פה תומנת השלומין. מאז קיפה רבא דבר אוה, ממי דחיכו מאזו לו יין קבל לבני אלצינים ופחים, בבידי שמיים נינו. הוא אמר להם, הזהיר אותם, שמא בדרך. הוא יתקרר, או יתחמם, זה דבר שבדי שמיים, ולכן אתה רואה מכאן שאוסן הקמה בדי שמיים. דיל מעל אריה וגם בבדי אודם נינו. אולי הוא חשש, הוא הזהיר אותם, חשש, שמא אריה יאכל אותו, או גנבים יגנבו אותו, זה דבר שאפשר לשמור, אדם יכול לשמור על עצמו, זאת אומרת שזה קנה בדי אודם. אומרת הגמראות הוא יעקב ערו עזר, לא יעזר, על זה הוא הזהיר, על זה הוא לא יזר, יעקב על כל מילה עזר, כולל דברים שמגיעים בדי שמיים. שואלת הגימור עכשיו על הנוסח שהזכרנו, וצינים פחים בדי שמיים נינו. ואותן יעק כל בדי שמיים, אומר רש"י, אם באים פה רנויות על האדם, גזי רס מלך הוא. חוץ מצינים פחים. אם בא עליו קור או חום, אומר רש"י שפעמים, יש מוחקים את המלה של פעמים, שבאים בפשיעה, אם הוא ישמור על עצמו, לא יגיע עליו, שנאמר, צינים פחים בדרך אי שוי מנף, שוי ירחק מהם, אפשר להישמר מהם. ותו אריה וגם ובידי עודם נינו. שלא יהיה מגזי רס מלך, ועומר מיועים שחורה ביסא מיקדוש, אף על פי שבוטלו סנהדרין, כי הם ישבו בלישקה סגוזיס בביסא מיקדוש, ארבע מיסס שסד נדון מענישים, סקילה שרי פרק חלק, לא יבוטלו. או לא, או לא יבוטלו, או בוטלו, אין מי שיעניש, אלו, נכון שסנהדרין לא מענישים, אבל דין ארבע מיסס לא יבוטלו. העונש של דוגמתם שהקדוש ברוך הוא נותן, זה לא בטל. מי שניסחה עם סקילה למשל הוא חילל שבת, אז איך בזמן נשים בסקילה? מפילים אותו. מבייסר סקילה שהיה גבוה שתי קומות, ואם אחר כך הוא לא מת, גם סוכלים אותו באבנים. אז מה קורה לו? אוי נועיף אל מן הגג, זה כמו סקילה. אוי חי את דורסו, סאמר רש"י, למשל אריה מפילו לארץ והורגו בנרסה. ומי שנסחה עם שרייפה, אוי נועיף אל בית ליקו, ככה הקדוש ברוך הוא מזמן. אוי נוחש מקיש עם הערש, שורף אותו מבפנים. ומי שנסחה עם הרגע דהיינו סייף, לחתוך לו את הראש. אוי נמסר למלכוס, אומר רש"י, ואין מתיזים ראשו בסיי� ומי שנסחף חנק אוי תובע בנועו או ונחנק, או אם עז בסרונכי, זמין מחלה שהיא חונקת בגרון. וטויסס אומרים, הקושה דחזינן קאמו, עבריונים ואוי דאוי דסקרחובים, שמאיסים על מי תויסון. ויש לא יימד על ידי תשובי הקדוש ברוך הוא מייקל, לפרום ממויכל לגמרי, או זכור סטוי ללוי ונפרע ממנו בחיוב. הקופונים אז רואים שזה גזירה השומיים, אלוהי פוך צריך להפוך מה שאמרנו, אריה וגם וזה בידי שומיים. כמו שכעת הזכרנו. צילים ופחים בדיוק כמו שהזכרנו לעיל, כי זה אדם יכול להישמר מזה. זו דרכו של אביי במקורו של רב נחולים בנקונון. רובו אמר תאים בן רב נחולים בנקונון מאוכם. כתוב שאם אדם מעביר את בנו למוילך, צריך להמיט אותו בבזן. אומרת התוירה, ואם עלם יעלימו המאורץ אסייני מנו איש ההוא ביתי ומזהרו למוילך, ולא יהרגו אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אתן תחליף, ושמתי אני אספוני באיש שהוא במשפחתו, והכרעתי אוי סי. אומר אותו, קורס שלי, זה תחליף מהמיסה של אוכל פוטם לתשלומין, אף קורס שלי, פוטם לתשלומין, שהוא יתחייב באותו זמן שהוא יתחייב בקורס. אומרת הגמור, מה איכן אף כמיני, לדעת סלבן נכון בן אקונו, בן רוב אל אבייב? אומרת הגמור, איכן ביני הוא זר שאוכל תרומה. זר, זאת אומרת אדם שאיננו כהן, אוכל תרומה ששייכת לכהן. הוא מתחייב שתי חיובים. אחד, הוא גנב תרומה מהכהן, צריך לשלם לו, וחיוב מיסה בדי שמיים. עכשיו כך, מיסה בדי שמיים זה שונה מקורס. אז יש כמה דרכים בראשון עם ההבדל ביניהם, רש"י לומד שמס בלי שמיים רק הוא מת צעיר וקורס גם זרעו נענש, ערירים יהיו. אז קורס יותר חמור. אז זה יהיה ההבדל, זר שוחד תרומה היום ומתחיה בתשלומים. לאביה פוטו, כי אוסן כולל הכל, אוסן בלי שמיים כולל גם קורס, גם מס בלי שמיים. ולרוב שהוא דורש לפי רמלכו מנקון מהפסוק שהזכיר קורס, אז קורס חמור, זה פוטר מתשלומים. המס בלי שמיים לא פוטר וחיה בתשלומים של התרומה. שואל את הגמורו לאביה נכון שמיסי בדשמיים פותרת מתשלומים, אבל כאן באופן שהוא גזל תרומה ואכל אותה, אז הוא פטור. הרי הכלל של קומל בן רמי נזרק, ששתי החיובים באים עליו בבת אחת, וכאן זה לא מגיע בבת אחת. ועומר אף חיס דה מוידר המלוכים בנקונו, בגוי נא יבחלובו של חברו. הוא גנב חתיכת חיילב מחברו, ואוכלי. אז הוא התחייב בגניבה, התחייב לשלם לחברו על החיילב, יכול ליהנות מזה, אסור לאכול, אפשר ליהנות מזה. הוא חייב קורס על אכילת חייל יש ניסחייב בגניבה, קוידם שבו, על ידי איסור חלב. ממה רואים? למי נדאג בשעה שהוא הגביה את החלב, הוא נעשה גנב, קניב, הוא קנה זאת מיסחייב, אז הוא קניב, הוא, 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 הוא חייב לשלם. הוא חייב לשלם, אפילו שזה נשרף, נאבד, הוא כבר חייב. מיסחייב בנפשו ליהווה עד אוכילי, ולכן שתי החיובים חלים עליו. אין ככוון כאן רמנה, אפילו יודעת שהוא נכון אוכל אוכנה בזר שוחל תרומה, הגביה את התרומה של חברו, אז החיובים לא מגיעים מבת אחת? אז מתי יהיה הבדל הלוכב בין הבעל לרובה? הוא נהג עם אור אוכל מעסקינן, כגון שתוכב לא יחבר או יתוך פיו. אומר אשי דלא יעק בו, הוא לא יגביה את התרומה, ולא יקניה ולא קנה אותה, ולמשחייב את השלומין על הגזלה, אלא בבלי יושם, שעה שהוא בולע משחייב, מה הוא מתחיים אם לא גנב? דמי אנו יסמיוב, לא ידמי כולו, כמה שהוא נהנה, אדם שנהנה מממון חברות צריך לשלם לו מדי ננה. באותו זמן שהוא נהנה, הוא גם מתחייב בחיוב מסבלי שמיים על זה שהוא זר שאוכל טרומם. ממילא, לפי אביי, הוא לא יצטרך לשלם, לפי רוב, יצטרך לשלם כדין הנה. אומרת הגימור סוף סוף, סוף כיוון דה לאסה קניה. בשעה שהוא לועה זאת, אז הוא כבר קנה זאת, הוא מתחייב משום מזיק, מישכר בנף של היה ועד בו לו. עונה הגימור כגון שתוכב לו לא חברוי, לתו יר בי סבליה. לא צריך ללעוס את זה בכלל, לתו יר בי סבליה. ולכן, שתי החיים מגיעים מבת אחת. טמאה הגימור ראיכת אם זה לא כל כך עמוק, שיכול להחזיר זאת, נהדר. אז הוא יחזיר זאת. ואם הוא לא מחזיר זאת, אז על עצם אי ההחזרה, הוא כבר מתחייב מדין מאזיק. הוא לא מחזיר זאת. והחיוב של המיסה מגיע רק אחר כך, בבליעה. אז זה לא מגיע שוב בבת אחת, אז שוב התחייבשתיהם, גם לדי הסביים. לא אילו אם עוצה להדורי. זאת אומרת שהוא הכניס לו כל כך עמוק, שהוא לא יכול להחזיר זאת, לא יכול לפלוט זאת. אה, מה למה הוא חייב מסעדי שמיים? הוא אנוס על אכילת הטרומה. כי שהוא אנוס על אכיל אז ודאי שהוא חייב לשלם מדין ננה. וכאן רואים שאפילו כמו שנראה לאלון, אדם שעבר עבירת בשויגק שבמייזה יש חיוב מיסה, אז גם בשויגק שאין חיוב מיסה, אומרים קום קומלין רמני ופטרום מתשלומין, זה הכל בשויגק, באוינס זה אחרת. יש מפרשים קוינס זה נחשב בכלל שהוא לא עשה את המעשה, יש עוד פירושים. ממילא, אז איך מדובר? הוא נהג אמור לא הצריך את דמוצא לאהדורי על ידי הדחק. זאת אומרת כך, הוא הכניס את זה בכזה מקום. שיכול לפלוט את זה, אבל רק על דעת חג. זאת אומרת, גם אם הוא יפלוט את זה, אז זה כבר לא יהיה שווה, כי זה כבר מאוס, ולכן גזל הוא לא עשה. הגזל עשה זה שדחף לו את זה. מה, מה הוא כן מתחייב משום ננה? בשעה שהוא בולע, אז הוא מתחייב משום ננה. אז ננה, החיוב הוא בגיה בבליה, וגם החיוב מיסר מגיע בבליה. שתי החיובים מגיעים בבת אחת. אז לפי הבעיה יהיה פטור מתשלומים, כי מיסר לשמיים גם פותרת. לידה סמלוכה מן הקרונה, לפי רוב היכה בתשלומים. וטואיסס מקשים, אם הוא יפלוט את זה לא שווה כלום, אז למה הוא חייב משום ננה? אז טואיסס מבהרים שזה כן שווה קצת, וברגע ששווה קצת, אז הוא כן חייב משום ננה, כי מגרגלו מסקול את כל השווי שהוא נהנה. רב פופו אמר, כגוי תוך אב לא יכווה רואים מאשקין של תרומה תוך פיו. לא צריך לדחוק שהוא דחף לו את זה תוך בסבליה. הוא הכניס לו מאשקין של תרומה למשל יין של טרומה. וברגע שמכניס לו יין של ט אז אי אפשר לחיים אותו משום גזיינג, אלא מה משם אז גרוין או משום ננה, אז שני החיובים מגיעים מבת אחת. רבי אשר אמר, אפשר לפרש באופן אחר לחלוטין, בזר שאוכל תרומה משלוי, הוא בכלל מתחייב על התרומה בתשלומין, כי הוא אכל תרומה ששייכת לו, הוא ישראל אבל זקנו, אבי, אמו, היה כהן, והוא הוריש לו תרומה, אז הוא אכל תרומה משלו, אז הוא חי מסוודי שמיים על אכילת התרומה, ובאותו רגע שהוא בלע את הטרומיה, ואז הוא מתחייב במיסה בלי שמיים, וקור השירואין של חברוי. אז הוא קרע בגדים של חברו. אז נכון שאין קשר בשתי החיובים, אבל שתי החיובים מגיעים בבת אחת. ורש"י מוסיף שרבה אשר סוברז מחלוקס בזה, שגם אם המיסה והתשלום זה לשתי אנשים נפרדים, לא קשור אחד לשני, יש גם פטור שקום לבן רע במיניהם. אז זה יהיה תלוי בין הבאי לרוב ולדעס הנכון מן הקונו. כי לדעס הבאי, הוא יהיה פטור מלשלם על השירואין. כי באותו רגע שהוא התחייב בתשלומים, התחייב מסי בדי שמים. אבל דעס ראווה, גם לדאס המכורי מנקון הוא התחייב בתשלומים על השירואין, כי מסי בדי לכולל לכולה לא אומרים בה קום בדרה במיניה. עד כאן דף למד